تو רוצה להשפיל קצת אנשים, להפיל אותם. אחלה פרוטקטור, שתדע, יותר טוב. אה, זה כמו התקן, מי שמסיים ראשון ממשיך ו... זה ניקוד. מה זה אבל? מה אתם עושים? מה... מרוץ. ניר, איפה אתה? מרוץ שטח. אני בטוען הזה. אני רואה את השידור של קובי. מה זה, ניר? אתם רואים את השידור? וואו. מה זה המאזן הזה? שמי. לפני כמה ימים הסתכלתי, היית עוד נורמלי, מה קרה? מה, מתי? 2002-408? הם רואים את השידור? אבוי. איזה איכות? שמתי על גבוה, הכי גבוה. האינטרנט שלך לא טוב. אני מסתדר אחרי כמה שניות, נו מה, אתה יוצא מה... מה אתה רואה עכשיו? תכף תראה. מה אתה רואה את ה... תכף תראה את הבאזר. תכף תראה הוא אמר. זה האוטו. וואלה, אם שווה לקנות זה רק כדי לנצח אותך, קלינגר. וואי, וואי, איזה איכות, יא רבי. יש. סתם נכנסתי לאיזה סשן. יאללה ניר, בוא נקרע אותם, בוא. ניר, אתה רוצה 2x2? שנייה רגע, מה אני רואה את זה? כן. לא רואה אותם, לא יודעים מי זה. להם אבק, עשן, לא רואים את זה. סיין טרנזיט, קובי, תעשה להם. תראה מי הזמין אותי לסקווד. אדם. בוא ניר, בוא יש לנו שמאל פורוורד. אוקיי, נפחק את זה. הפצ'ולי הזה, איזה גרוע, וואי, וואי. כולה רימות צרות כאן, אני רוצה שנייה אחת, אם דיברת. שאלתי את המקום הראשון, אני לא אשתה. בואו נשמע עיר בו, לא רוצה כלום. אחורה. ממש. עד ימין. אני מגיע לגודל פריץ, יש אף סיגר על מה כאלה. אני מת על קליפ. שאו, אתה היה אתמול, ראית את זה? מה, לטובת זה, גולדן סטייט? לא, קלינגר, מה אתה מדבר?
מה יש לך? דיימון גרין לא היה צריך לסיים את המשחק בחיים. ארווין, ראית מעשה? קיבל כדור על החצי. זה כן, ראיתי את זה. אבל כדור אחורה, הלך לקחת את הכדור ואישרו את זה. אבל היה... נראה לי היה לי יותר לזה. דיימון גרין לא... דורנט מקבל פלגרנט על זה שנגעו לו בראש, אתה יודע איזה מרפיקים נכון ללברון? כן, אבל ראית בכם לא זה. אתה יודע מה עושים ללברון? איזה מכות מביאים לו? אתה יודע למה לא עושים? אומרים ש... עזוב אותך ניר, הם רצו לעשות היסטוריה, עזוב אותך כסף. חק הבא הם אמרו לקבל מלא כסף, לעשות. עזוב אותך. היית דוחה עוד משחק בשביל לקבל כמה מיליונים? לא, אתה יכול לעשות היסטוריה, מה המיליונים? אתה חושב שלא רואים כסף? הם עשו כבר היסטוריה, מה? 15-0? הם לא עשו היסטוריה, שנצחו הכל. יאיר, מה יש לך? אנשים לא מעניין אותם, הם מעניין אותם כסף, הם מעניין אותם. רצו לעשות היסטוריה, עזוב אותך שטויות. מה זה לא קורה למשחק מסוים? אז אתה, מה אתה משלם? מה פתאום? אתה משלם, נראה לך... אין דבר כזה, אם זה נגמר סוויפ 4-0, אז מה, לא יביאו לך עוד כרטיס פתאום, שיש עוד משחק, עוד משחק. זה לא אוקיי, אתה אין מצב בעולם. ניר, ניר, נראה לי ההוא בפנים תקוע. צריך לצאת מפה. פקטורס אפליקיישן. לא, תראה שיהיה לנו עיגול, נצא. הייתה כמה שלשות הם דפקו, רק שלשות הם דפקו. אולי פה יצאו שתיים בשלוש ושלוש שם. אני נקסים. איך הם ניצחו 2024? ניר. ניר, איך אתה רואה? קצת ימין למטה, זה לא הגיוני. קצת ימין בעיה. שלושה, למה? אני חושב שלושה. אה, זה אחד. לא, אל תלחד. אה, חכה, רון פה. אדאמז. מה זה? תראה כל המשחקים הם בספק. לא יודעים. טוב, רון תפוס פה, נו. רון, לך תפוס מגרש אחר. לא, לא, בעצם בואו איתו. תפוס להם. ניר, היה לך מקודם מאזן יותר טוב, מה עשית לעצמך? לא יודע.
איזה שטויות שאפשר להעיף מישהו מהסקווד, אהרון? לצאת. לצאת כולם. הוא גם לא פה. כולם, טים וולטמן, בונה וולטמן, סנאומן היתר, מארץ. הנה, תלך כבר, מה יש לך? צור איזה. זה. תרג, ארון, צא. זה רק שאמרתי להם עכשיו, הם... גם אתה היה שם מלא דברים הזויים. הוא עבר את החצי, האבינג, עשה כדור, הלך להביא את הכדור, לא שרק, הצעלים, משהו מטורף. כן, נתנו להם, אני מאמין, גם הם אמורים לקבל הרבה כסף משחק הבא. ביי, ניר, ביי, נו, ביי, ניר. זה כבר של רוסי. מה, 15-0, זה היה אפשר לא עשה. לעשות סוויפ בגמר, אתה גמור. אני לא מאמין לזה, בזן שלהם. רצינו כסף כדי שיהיה במשחק הבא. רצינו כסף. אבירה נסע אדום בקי הסטרים, שמעתי. לא, לא הייתי רואים. אה, כן? 50-60. עזוב אותך, איזה גול נתת? שאל, היא לא רצה לך אחורה לזה, בגול שאנחנו... עזוב אותך, עמדתי בחומה בגול שנתת, דבר ראשון. איפה הדרבי עכשיו? איפה האנשים הלכו? ניר, ניר. ניר, דבר... ניר. מצב נייח לשטרן, למי הולך הכדור? למי, למי הוא? יופי. אלי עומד על חוץ הרחבה. אלי הוא נכנס, נתן גול. אני בחומה. ומי הם היו פה? אלי, אבירן, קובי זה... וואי וואי. וואי, אתה אומר. ליאור פחד, שולח לי הודעות, אל תהיה שוער, אל תהיה שוער. גם שחקן בגול, אבל איך ככה? אבירן כנראה לחוץ ללכת לאופן ניסי. כן. מה זה שלא? סיבה של הומואים, כאילו.
כן, אבל הוא אומר יש מלא ספקים גם, לא יודע. אם הוא הולך לזה, זה מסביר הכל. פתאום אתה רואה את אבירן שולח הסלפי שלו מחזיק זין ביד. טוב, אבל אין דרבי עכשיו, אין לי איך לזור אותי, כפי שעה. נכון. זה צין שלי. Into left 6, 60, right 4, long, don't cut, and right 6, Bye. Don't cut, 200, right 6 over crest, 250. Bo smola, Nir, bo smola. Right 4 long, keep in, don't cut, 100. 110 over bumps. Keep left over crest, 60, and right 6, into left 3, 150. Right 3. Into left 6. 200. 200 over bumps. Right 5. Keep right over crest 60. Turn acute left 60. Crest 100. Crest 100 over bumps. מהלך 180 right 6 into left 4 long opens keep in don't cut 100 left 6 through dip right 5 and left 6 200 200 over bumps 80 right 4 long and right 6 200 right 4 long keep in don't cut 100 100 over bumps. Crest 180. Right 6. Don't cut. And bump. And left 4. And right 6. 80. Left 4. And right 6. Into left 5. 100. Turn. Open. Hairpin right. Don't cut. And right 5. I'm not going to say anything. I'm not going to say anything. Left 5, right 6, into left 4 long, opens, keep in, don't cut, 100, right 5, and right 4, 60, left 6, and right 4, and bump, and left 6, 80, keep right over crest, 110 over bumps, 80, right 4 long, and right 6, 80. And right 6, into left 3, 80, left 4, and right 6, into left 5, pass junction, left 4, long, 150, 100 over bumps, 100 over bumps. בלעדנו אתם דיוויז'ן 4. Crest, 100, 200. Right 3. Into left 6. 150. Right 6 over crest. 100. Into left 4. Right 4. Long. Don't cut. And right 6. Don't cut. 130. Left 4. And right 6. Into left 5. 80. To finish. Come on. The man won. Alright, get her to the controls.
לא, לא, לא רואים במשחק, במציאות שפוינט גארד מוציא אפילו את הכדורים האלה. קוראים לו קובי קרינגר בטח. איך נכנס, איך, איך. איך. חכו, חכו. איך הוא עוזב אותי? בחוץ, בחוץ. באתי לחילוף. איך. בוא בוא, וואי וואי וואי, כמה זמן. חוכמים אותנו. אני יודע איזה שחקן. תשמרו אותם. יאללה, עצירה. We should think about upgrades. A win here is going to give us a good payout. Why?
וואי. עומר. הוא מאמין. וואי, וואי, וואי. איך עושה את זה בחיית ניק? כאילו, הוא קיבל את זה לטבעת. זה כבר תוצאה שלא לדרציות. תראה איזה משחק אבל, 8 נקודות, 8 ריבאונדים, 4 אסיסטים, ביישוי. כמה החטאות. צריך סטרייץ' בי. Right 2, right 4, into open hairpin left, ball, through dip, don't cut, and right 6, keep left over crest, right 5, left 6, right 5, left 5 over bumps, and crest, right 1, into left 4, left 6, right 5, left 5 over bumps, and crest, right 1. גם כולי השלשות, גם מוקח לי ברמטור. אין לו עושה הכל, זה תקשיב משם. אוקיי, אוקיי. ילדה גרועה, אני. אתה לא יודע לתרוק חצי מרחק, אתה רוצה לפתוח לתחתם שלו כולי השלשות? מה תקלע? שלושה שתחתיר. וואו, וזה יצוי. ראית את זה? מקום סיים את המשחק. לא יודע מי יותר יצור הזה. איך הראש? איך הפונטון, רון? גלח, רון, גלח, מחר בכיס, גלח. אתה יודע מה ההבדל? שנינו הולכים לבסיס מחר. אני חוזר מחר, אתה עוד שבועיים. אמרו לו שסוברים. איך הם המטווחים וזה, תמיד סוברים. וואי, תפוס את הכדור מטומטם! וואי, וואי. תוסל.
נכון. כלומר... מוטי בסדר. בסדר, מלך היופי. תקנה, אתה יכול לצלד עכשיו. תקנה. יש שידור. יש. גם את שעשה אימו ביחד, קובי. אפשר. זה עד שאפשר, כמה? מה זה כמה? כמה אנשים ביחד? כמה שרוצים. כן, אפשר לשחק 100 אנשים ביחד. כן, זה מסתדר. חילוף, יצאת להוא, היה שקוף שם. תצטרף לדעש. לא, כולם לבד, אני לא יודע מה. לא, הוא מכיר אותי כל שנייה. מה, זה הוא עושה standings have been updated.
וואלה, ניר זרק עכשיו מצומת מוץ מוץ. ניר, מה יש לך עם הזריקות האלה מהחצי? אני אוהב לי עוד, אבל לא רציתי לזרוק לשם. לא עשיתי, נתקע לי השחקן. מה זה, פיפה? תראה קמיון מה עשיתי לו. אני עשיתי על השמונה. כן, מי זה ה-KMUFC הזה? אלי, קח להם כסף על זה, אל תגיד להם סתם. השחקנים שלכם טוב הקמיון הזה, אם הייתי עם הזה הוא לא קורא נקודה רון. הרגע רצית לשבור למישהו את היד. Into left four, right three,
left two. Man, four. Keep left over crest to finish. Okay, take it to the control. באמת, לחצתי רגוע. ניר, אם אתה רואה מצב כזה ששחקן שלך נכנס, תצא על ההוא בקורנר, על השחקן שלי. לא יאומן. לא. היית ניר כמו שהוא נכנס עכשיו להגביה, אז תחליף איתי. כמו קריסטן טופסון אני בעל, אני במתקפה. זונה, שגיעה לי את הצורה בזונה הזאת. וואה, תקדם לי אותה, נו. יאללה, אזורי. עשרים 19 אומר לי אזורית, וואי וואי ניב, וואי לא מולך בשלושה. נו הוא במשבר משחקים הזה, זה... לא, הוא במשבר משחקים, גם לי היה את זה פעם. אז כאן... ואז... גם לי, שהיה לי משבר משחקים בסוף קנינו אוקי. תגיד לו, תן לו את המחשב, תתקשר לחברה שלו. אסאסין קריד. נארגן לך סוס, אל תדאג.
קו על אלי. חלשת הפארק, מה זה? מה זה עוד פעם מציק המהיר הזה? גולדן סטייט ווריורס. רון, הם אומרים אחרי זה היית שאם אתה מוסר זה מוציא את השחקן מהחוץ, זה הוציאה? נראית איזה קפיצה אני אגב.
טוב, תכבה את הווי-פיי. אלי, לא נכנס, נשפיל. בואו נגד דרבי, נו. הצלתי לך את התחת. בואו נתן צד השני יותר טוב. כל הכבוד. מי זה הקיים UFC הזה ששולח הודעות? מישהו לא מוכר שלח לי. ניר בוא. שלחתי מקודם. אין לי בעשה הצעת מחירה על הדיל. כמה זה? 120? אני יוצא, אני לא מסרק עם הסנטר הזה. לא יודע, אי אפשר לדעת, הם קלינגים במשחק טוב. איזה פיין פרוטקטור, אני בלי חציפות, בלי בלוקים, איזה פיין פרוטקטור. אה, זה נפתח לי בייג' 7 עוז, מה זה אומר? הלאה חבר'ה, הלאה חזק. לא הבנתי למה יצאת, אני אשתף הביץ'. יש דברים בחיים, ניר. הם מובילים אותך למקום אחר. פינק פונג, אתה חמור, פינק פונג בסוני, מה כבר יכול להיות? מה יכול להיות מפינק פונג בסוני? מספיק אקסבוקס. מת? למה? זה יצור אתה? ניר, יש שם אנשים בארבע על ארבע? לא. אין פה אנשים בפארק. אתה
אין אנשים? נראה לי נצא אסוני אה? יוצא מהאסוני חילוף, תן הסכם עם רולטמן אולי נסיעות, לא יודע, שעמים של... על פאבלו סקובר, המסתנן עם זה שהם צריכים בריין אוקיסטו, זה שצריך בשלוש שורות המסתנן נשמע סטארט עובר עכשיו רוצים קחו לי מה אתה רואה אז תמליץ לו תמליץ לו אה לא השכחת היום הזה שאבירד שעה ניסה להוציא את הקטגוריה איזה קטגוריה אתה הכי אוהב שעה שגיע אותו ניר אני רואה את זה ליידי בוי כיסוי ראש כולם קובי הלאה אני פה אשר רון, איפה אתה? בדוק הוא התחיל משחק עם מישהו היצור הזה אשר חכו חכו מזה אין בוס Nothing's been reported to the marshals, should be a good run אה מה זה? הכניס אותי. שוטינג דארט פליימייקר, איזה שטויות. רון, איזה מצחיק זה שלברון הוא סמול פורוורד והוא הרכז. הלאה, אני מרגיש כבר שהוא יותר טוב בחטיפות. הלאה, הכל. כן, במכנס עושה לאט על כולם. הוא מאמין שזה נכנס. אני יודע עד שזה לא תעלה לי, אבל זה נכנס בזה. וואלה, כדורים אתה זוכה בזכותי. מתבייש. הוא נתן את הבלוק. left
dip. Into left 3 long opens. Easy. Into right 6, 100. Left 4. Is it through the post cover, Riley? And right 6 over crest. 60. Right 5. Left 5. Post cover. Right 5. 60. Right 5. Left 5. Right 5. No, no, I sent it in the end, I'm not lot over. That's not over. Turn, a few left. And right 3. Well, now I have a battle of protector, no, I can't. And right 4. Into left 5. Left 4. Eli, you're doing it, like NBA. And left 4 over crest, 80. Help us to come. Cleveland Golden State. Left 4 over crest 80. Right 1. Into right 2. מה, איזה חולה נפש הוא? And left 4. רק עם יד בפנים הוא קולע. כמו לבד הוא לא קולע. Left 3, 60. Left 3 over crest. Into right 4 through dip. Into left 3 long. כי ניסיתי לחטוף לו, אם אני עומד לו עם L2 בחיים הוא קולע. אל תמונחים, בחיית רבה. מה יש לך ללכת לשם אבל? אלי, אם אתה בא קרוב, הוא לא יכול לעשות לו. די מה... סתם. Left 6 and hairpin right. And left 3, 80. Over finish. Okay, take it to the control. Awesome result. That was unbeatable. את הזריקה של... וואי, אלי, לך אליו. עוד מעט נפי. לילה טוב. וואי, וואי, לא מאמין. אם אתם לבד.
איך סלי, אלים, איך אתם אוכלים כך? סיימו אותי נער. סיימו אותם במקום, לא יבואו מה. איתם באיזה חדר, אתם אוכלים. מה הבעיה, מה? אלי, הבעיה הראשונה היא שמחזיקים 12 חתולים. כאילו פעם ראשונה אתה רואה את זה. מי ששומר על הגלאט קלינר שיחזיק איתי. זה רון. מור על הלבן, רון. הלאה, קח את הלבן. רון, לבן, לבן, למעלה. יצורים, רצתי משעה וחצי. איך לחס אותו? אני חזרתי אחורה. מה, הם לא רואים שכאילו במציאות אפילו הרכז מוציא את הכדור? רק פשוט מחזירים לו? בוא. מי שהכי קרוב מוציא את הכדור, מה הבעיה? רון, רון, לבן, רגע, מי אני? הלאה, הלאה, פתחו קלפים. אופי. פתחתי עליהם אולטימייט דפנדר, אתה יודע מה זה אלי? כל הבדג'ים שלי. יותר ביצים. או, אלי, עכשיו שלא טוב באלי.
מה, וואי, ראית את השלשה של ג'ר סמית? לא מאמין, הוא קלם... בוא נוצא לו כדור מהחצי, יהיה לי שתי שניות לסוף. בסוף השעון, קלם... עוד מהחצי. הלאה, הלאה, אני פה לוואלה, תביאו את הכדור. בוא. ראית רון גלאס קלינר לקח 0 ריבאונדים. הכל זה עניין של מיקום. ריבאונד זה לא עניין של מזל, זה עניין של מיקום. באמת, אלי, זה מהלך מדויק. רק סנטר, וואי, הוא עשה את זה. אני נכנס לפה, תוקע להם את המשחק. Good night. Left 6, 40.
to finish. Alright, take her slow to the control. יש גלורי היום. גלורי. דומה ל-UFC. אני אראה. Be aware of the reduced light on stage. It's going to be tricky. Dip, 80.
Caution, left four over crest, and left one. Keep right over crest. Right three, 60, don't cut. Right two, don't cut. Left two, 60, don't cut. Left three, don't cut. Left six, keep right over crest, don't cut. Right two, crest 80. Keep left over crest, 80. Crest right four, don't cut. Into, caution. Left two narrows, crest. Right three, keep in, don't cut. Into left five, right six. Left four, tightens, don't cut. And right three, and left four, don't cut. 80, keep left over crest, care, right one. And right four over crest. Left three. And crest, right three, don't cut. Into left two. Right three, don't cut. Into left two long, opens. And turn, open, hairpin right, 80. Keep left, over crest. To finish. All right, take her slow to the control. Right over crest.
80 through dip, through gate, left 3 over crest. Dip, crest. 80 through dip, crest, and keep right over crest. 110 through dip, right 5. Give the left 6 long, tightens over crest. Don't cut. Right 5, 60, left 5. Into right 4, and left 3 over crest. Don't cut, into right 5. 110, through dip. Keep left over crest, and crest, jump baby, 60. 110, through dip, to finish. All right, take her slow to the control. Awesome result. That was unbeatable. נכון. נכון. Control.
אני גם תכף הולך לנוח. Having a good PR agent is important to bring a new spot.